טוב, אני בבנימינה, ליד בניין המועצה ובית הכנסת הראשון. יש כאן אנדרטה לזה השואה. הפסל הזה שמה ישראל. פה יש קיר מרחבה. אני חושב שפה עושים את הטקסים. פה כתוב למען ידעו דור אחרון, בנים יוולדו, יקמו ויספרו לבניהם תהילים. וכאן לסבתא מאשה היו 20 נכדים, לסבתא חנה שמצפצפים 11, רק אני שרדתי, זק אייזנר. אנחנו מתעדים את הרעש שעושים התושבים לזכר 1.5 מיליון ילדים יהודים שנרצחו על ידי הגרמנים הנאצים 1939-1945. זו הרחבה, חוות הטקסים. כאן בניין המועצה שם נמצא אחרי העצים, וכאן יש מבנה ועוד איזה, זה בית הכנסת הראשון בבנימינה שהקים הברון. שימש גם בית ספר בתקופות מסוימות, משהו נחלת בנימין אני חושבת.